את הנר החמישי אני מקדישה לגעגוע לעצמי. אני מרגישה שלפעמים אני כל כך עסוקה וכל כך במשימות וכל כך בחוץ ובמה יהיה, שאני שוכחת כל כך הרבה חלקים שקיימים בי, ושוכחת לפעמים את התשוקה למה שבאמת בא לי וחשוב לי היום. ואני נזכרת שאני רוצה רגע לעצור ולהיות עם המקום הזה, כי כשעולה הגעגוע הוא בעצם מזכיר לי רגע להיות עם מה שאני יודעת שקיים בי ולא הלך לשום מקום. אז אני מקדישה את הנר הזה למקום של הגעגוע אליי, לעצמי, לשירי. מזמינה גם אתכם לעצור לרגע, להיות עם הגעגוע הזה ולחזור אליכם הביתה.